אני גל שניידר, בן 26 מתל אביב, לומד עיצוב פנים במסלול האקדמי המחאה למינה לתואר ראשון. בחרתי להתמחות אצל המעצב ירון טל, מעצב מסחרי מספר אחת בארץ. מה שאני מאוד אוהב ומאוד מתחבר בלימודי העיצוב פנים, זה להתחיל משהו מאפס, לפתח קונספט ללקוח מסוים וליצור חוויה לכל אדם שייכנס לחלל. בסטודיו של ירון טל מתעסקים בעיקר בעיצוב של חללים מסחריים, אם זה מסעדות, בתי קפה, ברים ומשרדים. אני בתור בשלן חובב, בשבילי זאת הייתה דרך מעולה להיכנס לעולם האמיתי ולראות איך הדברים עובדים באמת מבפנים ואיך אפשר לשפר ולעשות אותם טובים יותר. פרויקט The Leaders בשבילי הוא הזדמנות מעולה להיכנס לעולם ולהתחיל לעבוד במקום שאני כל כך רוצה להיות בו, ללמוד מהמעצב הטוב ביותר שנמצא היום בישראל ברמה בינלאומית וללמוד מהמסעדות שלו. אחד האתגרים שלמדתי להתמודד איתם זה בעצם לקחת מסעדה ישראלית ובא בעצם לתכנן הכל מאפס, ממקום של מטבח ועד מקום של ישיבה בחוץ, על בר ובפנים. ממנה למדתי המון, בעיקר להתמודד עם משהו שקיים בשטח ולדעת לתת מענה ללקוח. טיפ הכי גדול שאני יכול להגיד לכל סטודנט שרוצה להשתלב בעולם האמיתי של עולם העיצוב, הוא להמשיך ללמוד תמיד, להמשיך להסתקרן תמיד, ולהמשיך לחשוב קדימה איך אני מגיע למקום הזה.